חנוכה זה כלום. למה? היה להם קצת שמן, הדליקו נרות, אז דלק, יום, יומיים, שלושה, השמן הספיק, בסדר. לא ביג דיל. אצלנו אין שמן בכלל, אין חשמל, אנחנו מדליקים נרות, נס חנוכה הרבה הרבה יותר גדול. אז נא לעלות אמן, בבקשה. די, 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 ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר שני של חנוכה. אמן. הנרות הללו שאנו מדליקים גם הרביעי וגם החמישי גם השישי והנה השביעי והאחרון זה הנר השמיני. יפה. אבל ילדים, מותר להשתמש בנרות האלה? לא. מה צריך כדי שנוכל להשתמש בנרות הללו? מה צריך? מה חסר לנו? השמש. הנה, ואני הוא השמש, מדליק הנר, שמונה ימים על האור שומר, ואני השמש, מדליק הנר, שמונה ימים על האור שומר, ואני הוא השמש. מה אתם אומרים? נס חנוכה, אין חשמל, אין כלום. חג שמח.